משחקים יפה סקל ברחבה, גוזלן. שובל גוזלן כובש את שערו השני העונה. מקפיץ אותו טוב, זו הזדמנות, איזה גול נהדר! הפועל תל אביב מצמקת, שער של גוזלן, שער פשוט נהדר, רבי של כדורגל. נמנה עם ההקפאה הזאת, והנה השוויון! ומתאבר שובל גוזלן, איזו התרוממות נהדרת של גוזלן, שמכניע את הדן, ומאזן כאן בבלומפילד, לאחת אחת. כדור למעמדו, משאיר את הכדור לגוזלן, לוקח אותו גוזלן, והנה אחת אחת! שובל גוזלן! מעמדו מוריד לו כדור פנטסטי עם הראש, שובל גוזלן משתחרר מהדן. גוזלן מבקש, גוזלן מקבל, וגוזלן 2-0! יפול רעננה! איזה מהלך כדורגל מושלם מבחינתה של רעננה! לאן זה הולך עכשיו? בבית. כן, גבוה, גבוה, והנה הגול! 4-0! שובל גוזלן שם את הראש, זה כדור המדד של אלו הבית, נופח פנימה, לפינה, 4-0! שוב הראשון לרעננה, עדיין שם, הצד הגדולה של אלמדון, זה 1-0 לרעננה! שובל גוזלן מעלה את הפועל רעננה!